הפסוק אומר בפרשה שלנו, ויצעק משה אל השם לאמור, אל נא לפן עלה. אומר הספרי, אמר רב חסדא, כל המבקש רחמים על חברו, אין צריך להזכיר שמו. מנענן ממשה רבנו שנאמר, אין נא רפן עלה. אבל כתבו האחרונים, מנה עובדיה גם במאור ישראל מדבר על זה, ועוד אחרונים, והחתם סופר ועוד, שכל מה שנאמר, שהמתפלל לחברו, אין צריך להזכיר שמו, אני אמידה בפניו. כשמזכירים, אומר החתם סופר את שם האדם, אז מעוררים את המקטרגים. כשלא בפניו, מה יגיד האדם? אבל כשהוא עומד בפניו, לא צריך להזכיר את שמו. שם ידם עליו, אומר לו, אין הרפן עליו. עכשיו, יש חקירה מאוד מעניינת בשורש העניין שנהגו להתפלל על החולה. האם זה מצווה בפני עצמה של תפילה על החולה, או שזה חלק מהמצווה של תפילה? יש מחלוקת ידועה בין רבותינו הראשונים בגדר מצווה תפילה, האם מצווה תפילה היא מדאורייתא או מדרבנן. וכחג השבועות קראנו כולנו את תרי"ג המצוות. אנחנו צריכים לדעת שאחד מהדברים העמומים ביותר זה תרי"ג מצוות. אשרי מי שיקח לו זמן ללמוד ספר המצוות של הרמב״ם, לאט לאט, מצווה מצווה, יקנה בזה הרבה הרבה דברים. בין השבועות קוראים את המצוות, קרא שציוונו, שציוונו, ציוונו, אבל כשאדם ידע את תרי"ג המצוות על בוריין, אז ידע איזה... אז הרמב״ם כותב במצווה A. לפי הרמב״ם יוצא שמצוות התפילה היא דאורייתא. כן, כן. יש חומשים שכבר העתיקו את זה בפנים. אומר הרמב״ם, והמצווה החמישית שציוונו לעובדו יתעלה, הוא כבר נכפל ציווי זה פעמים. כמה פעמים? כמו שאמר, ועבדתם את השם אלוקיכם, ואמר, ואותו תעבודו, ואמר, ולעובדו בכל לבבכם. ואף על פי שזה הציווי, הוא גם כן מן הציוויים הכוללים, כמו שביארנו בשורש הרביעי, לפני ספר המצוות, הרמב״ם כותב כמה שורשים, מה מונים במצווה, מה מונים במצווה. הנה, יש בו יהוד שהוא ציווה בתפילה, ולשון הספרי לעובדו זו תפילה. ובמשנתו של רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי, יש מדרש משנת רבי אליעזר, אמרו מניין לעיקר תפילה בתוך המצוות מאחה, את השם לוקח עתירה ואותו תעבוד. ואמרו עוד במדרש הגדול, עובדהו בתורתו, עובדהו במקדשו. כלומר, ללכת שם להתפלל בו ונגדו, כמו שאומר שלמה עליו השלום. מה? גם החינוך מביא את זה. הרמב״ן כאן, עליו השלום, הוא משיג על הרמב״ם. סביב הרמב״ם, בספר המצוות, יש השגות של הרמב״ן. הרמב״ן אומר, ואין הסכמה בזה. מה שהרמב״ם כותב, שמצוות תפילה היא דאורייתא, זה לא מוסכם. אומר למה? שכבר ביארו חכמים בגמרא זה תפילה דרבנן. אומר הרמב״ן, מה ראיה? הגמרא בברכות כ"א עמוד א' אומרת, בעל קרי קורא קריאת שמע. הוא מברך על המזון לאחריו ואינו מתפלל. והגמרא מפלפלת למה, מסיקה הגמרא למה בעל קרי קורא קריאת שמע. אומרת הגמרא, קריאת שמע הוא ברכת המזון דאורייתא, תפילה דרבנן. זה אומר הרמב״ן. אלא מאי? אומר הרמב״ן, מתי יש כן מצווה להתפלל? הרי כתוב להתפלל. אומר הרמב״ן שמצווה תפילה דאורייתא זה רק בשעת צרה בר מינן. אומר הרמב״ן, ומה שציוונו שנתפלל אליו בעת הצרות, ותהיינה עינינו וליבנו אליו לא, לבדו, כי עיני העבדים אל אדוניהם, זה רק בשעת צרה. כמו שכתוב בפסוק, בפרשה שלנו, כי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצרויותכם, והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. אז אומר הרמב״ן, זוהי מצווה על כל צרה שלא תבוא על הציבור, לצעוק לפניו בתפילה ולהריע. אז הרמב״ן אומר שזה לא בתור מצווה, תראה לשון הרמב״ן, ועיקר הכתוב הוא לעובדו בכל לבבכם, מצוות עשה שתהיה כל עוונותינו לאל יתברך בכל לבבנו, כלומר בכוונה רצויה לשמו ובאין ערעור רע. זה מה שהוא מפרש את הכוונה ולעובדו בכל לבבכם. אבל זה לא קיים תפילה. נמצא שיש לנו מחלוקת בין שכל יום אנחנו מתפללים,
לפי הרמב״ם, זה מצווה דאורייתא. לפי הרמב״ם, זה רק בשעת צרה, כמו שכתוב, והרותם בחצוצרות. מה? שאדם אומר עכשיו, הרי הרב פעלים חוקר, האם עונג שבת זה דאורייתא או דרבנן? אז אומר למה היא נפקא מינה? אומר שהדבר, יש עניין להגיד לשם יחוד קודשה בריחו. מה תאמר לפני שאתה מענג את השמת? מה תאמר שהנה אני בא לקיים מצוות עשה דאורייתא, או אני בא לקיים מצווה מדברי סופרים? זה היה העניין. עכשיו, הרבה פוסקים פוסקים הוא הרמב״ם. עכשיו נבוא למה שחקרנו. האם מצוות להתפלל על חולה זה מפני מצוות תפילה, או מפני שיש עניין נפרד, לא קשור למצוות תפילה להתפלל על החולה? בספר חסידים כותב, יש שמתפלל על אחרים ונענה, ועל עצמו ואינו נענה. אבל מפני שישראל ערבים זה לזה, לכך שצער בא על אחד, חייבים כולם להצטער ולהתפלל עליו. כמו שדוד המלך אומר בתהילים פרק למד ג', ואני בחלותם לבושי שק. ועוד אומר, ותפילתי אל חיקי תשוב. ואם לא היה מתפלל, היה חוטא, כמו שאומרת הגמרא, גם אנוכי חלילה לי מחתו להשם, מחדו להתפלל בעדכם. אז רואים בדברי הספר החסידים, כן, ככה אומרת הגמרא. ואם זה תמיד חכם, אומרת הגמרא צריך שיחלה עצמו עליו. אז כדי כך. אז רואים בדברי הספר החסידים, שהתפילה על החולים זה זה מדברי קבלה. זה לא העניין של התפילה הכללית. אחרי זה אומר הספר חסידים עוד, ודווקא כשנשמעים אליו, שהרי סמוך לו כתוב, והוריתי אתכם בדרך טובה והישרה, וזה עוד אומר הנביא בשמואל, אך יראו את השם ועבדתם אותו באמת. שהרי הנביא צריך לומר את תפילתו, ריבונו של עולם, כבר שמעו לי מה שהוריתי אותם לעשות רצונך. וגם אתה עשה את חפצי, כמו שנאמר, עשיתי ככל אשר ציוויתני, אשקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך ישראל. עשיתי את שלי, ועשה עשה את שלך. לכן, מדברי הספר החסידים הזה, מדייקים האחרונים, שאדם הולך אצל חכם, שיורנו דברים, צריך לעשות תשובה, לא סתם ל... ובאמת, הרמב״ם כותב בהלכות אבל, שם נמצאים הלכות ביקור חולים, פרק י' הלכה ו', הנכנס לבקר את החולה, לא ישב לא על גבי מיטה, ולא על גבי כיסא, ולא על גבי ספסל, ולא על גבי מקום גבוה, ולא על למעלה מרשותיו. למה אומרת הגמרא בנדרים? שהשכינה למעלה מרשותיו. אז האחרונים כתבו שהיום בזמננו זה לא נוהג, אלא מתעטב ויושב למטה מרשותיו, ומבקש עליו רחמים ויוצא. דהיינו, חלק ממצוות ביקור חולים, אומר הרמב״ם, זה להתפלל על החולה. גם השולחן ערוך ביורה דעה. מה? לא משנה. לא משנה, יותר חובה, מה? להתפלל עליו. מה להתפלל עליו? זה רפואה שלמה. לא, ודאי שצריך לעשות את צריכה. בראשונים מבואר שיש שתי דברים בביקור חולים. א', לראות מה חסר לו. דבר שני, להתפלל עליו. ויש בראשונים אנחנו נראה שאם אדם לא יתפלל עליו, הוא לא יצא מצוות ביקור חולים. מצווה חשובה. מספר לה בקבע איגר שהוא היה הולך כל יום לבקר את החולים. הרב עקיבא איגר בתורתו, בחשיבותו, בגאונותו, היה הולך כל יום לבקר את החולים. ולעת זקנותו, שהוא כבר לא יכל, הוא שכר מישהו שהולך לבקר החולים. הגאון הרב עקיבא איגר. שולחן ערוך גם כותב, מעתיק דברי הרמב״ם, ופה הוא אומר דבר מאוד, מאוד נוגע למעשה, שהיום לא נוהגים אותו, ונבהר למה. הוא אומר, אין מבקר את החולה בג' שעות ראשונות של היום. למה? הגמרא אומרת, שבג' שעות ראשונות של היום, לא, מקל עליו חוליו. כבר ישן בלילה, אז מילא אדם לא כל כך התפלל עליו מעומק הלב. אומר, יגיד, תראה, הבן אדם הזה נראה בריא. זה אומר, ולא יחוש לבקש עליו רחמים. לכן בג' שעות ראשונות לא מבקים. ולא בג' שעות אחרונות של היום, שאז מכביד עליו חוליו. ואז התייאש מלבקש עליו רחמים. הוא רואה אותו במצב כזה, ככה כבר עייף מכל היום, זה יגיד, מה עכשיו לבקש עליו רחמים? מוסיף הרמה, וכל שביקר ולא ביקש עליו רחמים, לא קיים המצווה. יש בגמרא, במסכת גיטין,
בדף היומי, או היום, או מהר, שמה, כתוב שחכמי ישראל באו לבקר את החולה בלילה. אז הבן ישעיהו בן יהוידע כותב, למה לא באו לבקר אותו בלילה? אני לא מבקר את החולים בלילה. אומר הבן ישעיהו, כיוון שהיו עסוקים ללמד את חכמי, את התלמידים בישיבה. ערוך השולחן כותב שהיום בזמננו לא נהגו בזה, להקפיד בזה. היום באים לבקר חולה, גם בשעות הבוקר, גם בשעות הערב. הוא אומר למה? אבל הוא אומר, צריך להיזהר שאדם לא יפסיד את מה שאומר הרמה. שכשאדם בא בשעות הללו, יבקש עליו רחמים. לכן אדם לפעמים הולך רחוק, שעה, שעתיים, הוא הולך לבקר את החולה טוב, אז הוא מביא לו משקה או משהו. אומר הרמב"ן בתורת האדם, הוא מביא את הסיפור שרבי עקיבא, רבי עקיבא נכנס לבקר את התלמיד, ואז הוא אמר, כל מי שלא מבקר חולים, שופך דמים. שואלת הגמרא למה? כי הוא ראה שהתלמיד הזה לא ביקרו אותו, הוא כמעט מת. רבי עקיבא אומר את זה. רבי עקיבא, ודאי. הרגע דיברנו על רבי עקיבא, עכשיו אנחנו מדברים על רבי עקיבא התנא. אומר הרמב"ן בתורת האדם, ושמעינן מאחד דביקור חולים, כדי שיחבטו וירבצו לפניו, ויעשו לו צרכים הצריכים לחוליו, ועוד כדי שיכוון דעתו לרחמים ויבקש עליו. מביא מקור לזה שהמצורע כתוב עליו את תמי תמי יקרא, צריך להודיע צערו לרבים, ורבים מבקשים עליו רחמים. אם כך המבקר את החולה ולא ביקש עליו רחמים, לא קיים מצוות ביקור חולים. זה כותב הרמב"ן. יברך אותו, יתפלל עליו. כן. גם הטור כותב, ומצווה גדולה היא לבקש מתוך, ומצווה גדולה היא לבקר את החולה שמתוך כך יבקש עליו רחמים, ונמצא כאילו מחיה אותו, אומר הטור. אז מדברי הפוסקים רואים שחוץ מהדאגה לחולה לאוכל ושיהיה נקי, היום בדרך כלל כבר כל הדברים האלה, נמצא שעיקר המצווה כמעט זה להתפלל על החולה וזה לעודד אותו. עכשיו, הרמב"ן כותב, מרן הרב עובדיה כותב שגם בטלפון זה נקרא ביקור חולים, או להבדיל שלא נדע מצרות, ניחום אבלים. גם בשו"ת אצל אליעזר מפלפל בזה. עכשיו, זה מה שאמרתי לכם בעל פה. החתם סופר כותב בחידושיו לנדרים, זה דף למתת עמוד ב', כתוב שם בגמרא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. אומר, המכוון בזה, לפי שידענו שהמתפלל על החולה, יש לו להזכיר שמו ושם אמו. כתוב בזוהר, לא אביו. לא, מה זה? לא. אשכנזים בהשכבה וכו'. אז זה אומר הזוהר, וגם מרומז בגמרא, גם מרן הרב עובדיה מעריך בזה, שצריך לבקש, כי האמא היא ודאית, כן? זה אומר הזוהר. כן, ויש עוד, הגמרא אומרת, כל לחישות בשמה דאימה, כך לשון הגמרא במסכת שבת. ואף דאמרו, אומר החתם סופר בברכות למדלת, כל המבקש על החרמיה חברו, אני צריך להזכיר שמו, כמו שהתחלנו את השיעור, גם הספרי אומר את זה. אומר, כבר כתב הרמה משם מעריל, דאנה מילה כשמתפלל בפניו, אבל כשמתפלל שלו בפניו צריך להזכיר שמו. וכאן אומר החתם סופר מה שאמרנו בעל פה. וכבר אמרו המקובלים, ובהזכרת שמו של החולה, מסוכן הוא פן תתעורר על מידת הדין חס ושלום. אבל המתפלל מרעשותיו של חולה, אינו צריך להזכיר שמו. נמצא תפילתו רצויה מקובלת ביותר, בלא שתתערב במידת הדין. אומר, זה מה שהגמרא אומרת. כל שאינו מבקר את החולה, כאילו שופך דמים. למה? אם הוא לא מבקר אותו, נמצא שהוא צריך להזכיר את שמו. אם הוא צריך להזכיר את שמו, פותחים את הספר ובודקים אותו. אז מתעורר על מידת הדין. זה כאילו שופך דמים. מה? לא, ודאי שהתפלל, רק הרי החתם סופר בא להגיד לנו מה המעלה הגדולה שכשאדם הולך להתפלל לחולה, ממנו הוא לא צריך להזכיר את שמו, אז לא מתעורר עליו הדין. שואלים לתורה, אתם מרחים כל אחד עם השם שלו, מה שם? בסדר, ודאי, כן. זה בסדר. ודאי, שם צריך להגיד את השם. יש, המדרש אומר, יפה תפילת חולה על עצמו מתפילת האחרים עליו, והיא קרובה להתקבל. יש אחרונים ששואלים, הרי הגמרא בברכות אומרת, שמה שהוא הקים אותה מייסוריו, ולו כמלי נפשי, אומרת הגמרא, אין הבוש מתיר עצמו בבית האסורים. וגם שצדיק, הולכים לצדיק, איך לבטל את הגזרה, מה העניין? אז לעניין תפילה,
ודאי שגם החולה והחבוש יכול להעתיר בתפילה, כמו שראינו. אבל מה, תלוי עד כמה החולה יכול לכוון בתפילתו. יש חולה שהוא לא יכול לכוון בתפילה, ואז תפילה ולא כוונה, כגוף ולא נשמה. אז אומר הראם, שם מדובר על, הרי על ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא אמר לה שיפה תפילה התחולה על עצמו. אז אומר, דאב גבי תפילת חולה שייך למימר דיין חבוש ומתיר עצמו מבית האסורים, ותלוי הדבר אם יכול החולה לכוון לתפילתו עם לב. דכל המכוון לתפילתו, תפילתו נשמעת. אולם אם החולה אין בידו לכוון לתפילתו, שוב אין תפילתו עדיפה על אחרים. ובכגון זה אמרו, אין חבוש ומתיר עצמו מבית האסורים. דיינו, זה לא, הרם אומר ששתי המושגים האלה לא סותרים את עצמם. יפה תפילת חולה על עצמו, זה כשהוא יכול לכוון בתפילה. אבל אם החולה הגיע למצב כזה שהוא כבר בר מינן לא יכול לכוון בתפילה, אז זה אמרו, אין חבוש ומתיר עצמו מבית האסורים. אבל כבר ספר חסידים עומד בשאלה הזו, והוא אומר כך, יש מתפלל על אחרים ונענה, ועל עצמו אינו נענה. הגמרא אומרת בבבא קמא צדיק ג', כל המתפלל על אחרים, הוא נענה תחילה. הספר חסידים אומר, כל המתפלל לחברים, חפצו נעשה לו. כמו שמצינו שאברהם מתפלל על אבימלך, שיפקד, והוא עצמו נפקד, ותל את שרה. וגם כתוב על איוב, והשם שב שבות איוב, בהתפללו בעד רעהו. אומר הספר חסידים, ואיך נאמר יש להתפלל לחברים ונענה, ועל עצמו ענה נענה? אלא כך מצינו על רבי חייא שלא לקה פשתן בארץ ישראל, משעלה רבי חייא. ופשתנו לקה, ובזכותו לא לקה פשתן של האחרים. והתפלל על האחרים ותפילתו נשמעה, ועל עצמו התפלל, ולא הועיל. ושמה, משום שאין חבוש מציר עצמו מבית האסורים, שנאמה בכל צרותיו נוצר ומלך פניו ושיעם. אז יכול להיות, אומר הספר חסידים, שהאדם התפלל על האחרים, הקדוש ברוך הוא ישמע אותו. הוא התפלל על עצמו, הקדוש ברוך הוא לא ישמע אותו. אז מה הביאו בזה? אותו דבר, הוא נענה תחילה, זה לך הורא. אומר המהר"ל בפרשת שמה וירא, אומר, הקשה הרם, דעה אמרינן בברכות, אין חבוש בצורים ובית האסורים, אז איך אתה אומר, יפה תפילת הרם עצמו יותר מאחרים? אומר, ותראה, את זה אתה מייחד, זה לא מצל מחווה נפשי, אבל איך אתה מצל מחווה נפשי, שנה, ובוודאי, דאיזה תפילה. אומר המהר"ל שיש הבדל בין אם צדיק מתפלל, כן? על אדם, אז בזה אמרין עני השבוש מביט עצמו מבית האסורי, כמו שהוא אמר לו שמה, אב לידי ואוקמה. אומר, מה זה אב לידי ואוקמה? אומר, אנחנו מבינים שעל ידי שהוא נותן לו ידו, שמה הבן ישחי כותב שיש איזה שם קדוש שנקרא יוד למד יוד. יהב לידי, זה שם קדוש והוא יתפלל לו. אבל המהר"ל אומר פה פירוש חדש. אומר, מה זה האב לידי והוקמה? אומר, רמז לו שיתחזק בעצמו, ואז יגיע לו עזר אלוקים שיהיה חזק. ואז לא יצטרך את תפילת האמורה על עצמו. נמצא שלפי המהר"ל, מה זה האב לידי? הוא חיזק את החולה בעצמו שהוא יוכל להתפלל על עצמו. זה הכוונה. לא שהוא נתן לו ידו וריפא אותו. זה חידוש גדול. גם בגמרא בעבת הקופטת זין עמוד א', הגמרא אומרת, דרש רבי פנחס ברחמה, כל שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם, יבקש עליו רחמים. והרמ"א מביא את זה להלכה, בהלכות ביקור חולים. יש אומרים, שמי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם שבעיר, ויבקש עליו רחמים. המאירי אומר, למה ילך אצל חכם? אומר המאיר בבא בתרא שמה, קט"ז, ובטעם שאמרו לך אצל חכם, לעולם, שון המאירי, יאה ליבו של אדם בטוח שהתפילה כשהיא נעשית כתקנה, מבטל את הגזרה. והגם שיש לו צער או חולה בתוך ביתו, אם ילך אצל חכם, ילמוד ממנו דרכי התפילה ויבקש עליו רחמים. אז המאירי, זה לא כמו שאנחנו מבינים, אנחנו מבינים שלמה הוא ילך אצל חכם, שהחכם יעשה לו משברך, שהחכם יתפלל עליו. המאירי אומר לא. המאירי אומר, אתה תלך אצל החכם ותראה איך החכם מתפלל, ואתה תתפלל בעצמך על החולה. מה אנחנו מתפללים? כן.
גם הרמב״ם, הוא לא כתב את ההלכה הזו. זה שואלים האחרונים, למה הרמב״ם השמיט את זה? אז יש כלל שכל מילי דחסידות, הרמב״ם לא מעתיק. כמו למשל, דיני הידור מצווה. בגמרא כתוב שאדם יעדר במצווה, עד כמה הוא יעדר במצווה? עד שליש מנכסיו. הרמב״ם השמיט את זה. למה? כיוון שזה דברים של חסידות. הרמב״ם לא מביא בהלכותיו דברים של חסידות. גם מה שכתוב, ילך אצל החכם שיתפלל עליו. דרך אגב, אני מוקי יוסף כותב, בבבא בתרא שמה, והמנהג בצרפת, שכל מי שיש לו חולה בתוך ביתו, מבקש פני הרב, התופס ישיבה, שיברך אותו. נראינו, לפי אני מוקי יוסף יש עניין, ללכת לראש ישיבה, שיש לו תלמידים. כן, ראש ישיבה שבאמת אכפת לו מהתלמידים, ראש ישיבה אמיתי. כן, יש ראש ישיבה שהוא... כן, אבל ראש ישיבה באמת, ראשי הישיבות זקנים, צדיקים. אז אומר, לפי אני מוקי יוסף רואים שזה לא בגלל שילמד ממנו, כמו שהמאירי אומר את דרכי התפילה, אלא בגלל שהוא יבקש עליו רחמים. אדם שהוא חולה, הוא נמצא בתקודים, וכרגע הראש ישיבה הזה, יש לו זכויות גדולים. ברגע שהוא מתפלל עליו, אז יש השפעה. רבי נחמן מברסלב כותב בספר המידות, שהאדם שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל פוסק הלכות. לא איזה תופס ישיבה. אומר למה? כמו שהפוסק הלכה, כמו מרן הרב עובדיה, או פוסקי דורנו, אומר למה? כמו שהפוסק הלכות פוסק הלכה למטה, כך הוא יכול לפסוק הלכה למעלה. אם הוא פוסק הלכה למטה, מקבלים את זה. אם הוא אומר מותר לעשות תה בכלי שני בשבת מעדין, מקבלים את זה. אז גם למעלה, אם הוא פוסק יש בזה הסבר בנועם מלימלך, מה בדיוק הצדיק עושה בתפילתו שהחולה, הוא אומר שהוא מעלה אותו למקום ששם כבר אין דינים עליו, כמו שאתה אומר. על כל פנים, עכשיו נחזור לעניין מאוד מעניין, שהרב יביע עומר בחלק ח' מעריך בו. היה מעשה בעיירה זלצ'וב. ידוע רבי יחיאל מיכל זלצ'וב, היה מעשה שהסעיר את עולם ההלכה. אחד מאנשי העיר חלה לא עלינו בחולי שיש בו סכנה. ואז היה לו בקשה שיכתבו, פה הרב כותב, פתקה לאיזה אדמו"ר שיתפלל עליו. ככה היה. הרב מביא פה את העניין שדיברנו. ולכאורה יש לדון אם מותר לשלוח מברק בשבת על ידי גוי לחכם גדול צדיק ופורסם בבקשה להתפלל על חולה מסוכן. שהרי אמרו בגמרא בבבא בתרא קט"ז, כל שיש לו חולה בתוך ביתו ילך אצל חכם. וכתב אני מוקי יוסף שהמנהג בצרפת שכל מי שיש לו חולה מבקש פני הרב התופס ישיבה שיברך אותו. אז עכשיו שואל הרב, היה שאלה שמה, והוא רצה שמי שהיה שם האדמו"ר הגדול היה השר שלום מבלז, היה אדמו"ר קדוש וטהור, הוא היה גר בעי ברודי. טוב, אז באמת ככה עשו, הרב מביא פה שככה עשו, שלחו מכתב, הנה, ועובדה ידענה, כך מביא בשו"ת שואל ומשיב, ועובדה ידענה בעיר מולדתי זלצ'וב, שהיה חולה מסוכן, והתיר לו דיין אחד, הוא לא אומר מי זה הדיין, לכתוב מברק על ידי עקום בשבת. לא שהוא יכתוב, הגוי יכתוב את הקוויטל, איך שאומרים, את השם שלו, אל הגאון הקדוש השר שלום מבלז, והגאון רבי שלמה קלוגר הרעיש עליו מאוד, הוא פסל את הדיין מלהורות עוד. זאת אומרת, זה הדיין הזה, לא יכול להיות עוד דיין. זהו. וגם השואל ומשיב, גם כותב, שאין להקל בכל קאה היא גוונה, בפרט בדור הזה, שאין להקל בכמה טעמים. מה? זו אמירה לגוי שבות. עכשיו, מה באמת הלכה למעשה? אז פה, תשמעו מה אומר הרב. אני רוצה שבת, מה הבעיה? אני חולה שיש בו סכנה עכשיו. אומר הרב כך. אם זה סכנה, אם זה סכנה. מה? בזה מתחילה התשובה פה. האם על סכנה סגולית מהללים שבת או לא?
זה מחלוקת ראשונים. כמו קמיע. אז בואו נראה מה הרב מסכם פה את ההלכה. אז ראינו שרב שלמה קלוגר והשואל הוא משיב. לא הסכים. יפה, זה מה שהרב מביא, אבל מה? צריך שיהיה יתמחק גברה, יתמחק קמיעה, לא שיהיה איזה בבא שכותב קמיעות. אומר הרב, ולעניין רפואה שהיא בגדר סגולה, כגון כתיבת קמיעה בשבת במקום סכנה, והזמן בעול, אין זמן מוצאי שבת, מי יודע מה יהיה. אם יתמחק גברה על ידי ניסיון של כמה פעמים, שהועיל בכתיבת קמיעות בהצלות נפשות מישראל, יש לנסוח על דעת הרשב"א, רבי אהרון הלוי ורבנו פרץ, שהם שלושתם סוברים שגם סכנה סגולית הותרה בשבת. הרמב״ם, פה בתשובה ביביע אומר חלק ח' סימן למד ח', מעריך תשובה מאוד מעניינת, הרמב״ם סובר שלא מחללים שבת על סכנה סגולית. זה מה שכתוב, שמי שנשך אותו כלב שוטה, מאכילים אותו בחצר כבד שלו. שמה זה רפואה סגולית, הרמב״ם פוסק שאסור לעשות רפואה סגולית. אם אתה עושה רפואות טבעיות שהוא בטבע, להביא לו רפואה טבעית, אתה רוצה עכשיו לקטוס סממנים, זה רפואה טבעית. רפואה טבעית הותרה בשבת. אבל לא, אבל הרמב"ם כותב שרפואה סגולית לא. אבל הרב פה מסיק שפה הראשונים הללו, הרשב"א, רבנו פרץ, הם סוברים, וגם רבנו פרץ עשה מעשה, אחד מהראשונים, וכתב קמיע בשבת ליושבת על המשבר, וקיימנן מעשה רב. וכן סמכו על זה הנרות המזרחיים. הנרות המזרחיים היו רבי משה מזרחי ועוד חיברו שוט אדמת קודש, שוט פרי הארץ, וההלכה הרווחת שספק נפשות להקל. אבל הרב אומר את מה שאתה אמרת, אבל מקום שאפשר להמתין בוודאי שאין להקל, כמו שכתב השולחן ערוך. זה באיסור דאורייתא. באיסור דרבנן, כגון, לצאת עם קמיע לרשות הרבים דרך מלבוש, כלשהו קמיע מן המומחה, בין יתמחה גברה, בין יתמחה קמיעה, בין קמיע של כתב, בין קמיע של העשבים, מותר גם לחולה שיש בו סכנה. ואפילו אם עדיין לא הזו החולי, אלא שתלוי הוא עליו פני שהוא ממשפחת נכפין בר מינן, מתיירא פן יחלה. והוא הרב מביא דבר מאוד מעניין. תראו, מרן הרב עובדיה בדרך כלל הוא לא היה איש סגולות, אבל פה הוא כותב סגולה. אומר, ומרן החידה בספר כיכר לעדן כתב, ואגב, לדור ודור הודיע, כי העשב הנקרא בלשון המשנה פיגם. העשב הזה נקרא במשניות שביעית, שמה. אומר, פירש הרי במלכי צדק שהוא הרותה. מועיל לבטל עין הרע וכישוף. גם הרב מודחי גם היום. ודאי, כולם. ושמעתי מרבני ירושלים מעשה נורא על זה. ויש שם קדוש, רש וו תת א', והנושא עשב זה, אומר החידה, יכוון בשם הקדוש הנזכר, וטוב לו. וגם העשב... עם תת, כן, לא עם דלת. יכול להיות שבגלל שזה שם קדוש, הפכו את זה לדלת. וגם העשב הזה מועיל במקום מגפה. למה? כי פיגם, זה כאן פיגם, זה אותיות מגפה. וכן הביאו הגאון רבי חיים פלאג'י בספר רוח חיים, ובספר רפואה בחיים. כתב, ושמעתי מפה קדוש הרב המקובל רבי יעקב ניניו, יש לו ספר אמת ליעקב, כי הפיגם אותיות מגפה שהוא מציל מן המגפה. אומר מרן הרב עובדיה, מה זה נפקא מינה אלינו? ונראה שלכן נהגו רבים שמביאים את התינוק למילה, שמים עליו את עשב הרודה, נהגן עליו מעין הרע. עכשיו אומר, מה הדין בחוץ לארץ, שם יש רשות הרבים. רוצים לשים על התינוק רודה. שיתנו לגוי. אומר, יתנו לגוי. אפילו שעכשיו הגוי גם עושה הוצאה. זה מה שלמדנו, כיוון שרוצים להציל אותו מעין הרע, זה מאוד מעניין. יש אנשים אומרים, מה אתה מפחד מעין הרע? מה אני לקפיד לקפדי בעדה? זה דברים בטלים. כמובן שאדם לא צריך להיות יותר מדי וואס וואס ופחדן. אבל יש ראיה מפורשת, פעם שמעתי מרב יעקב יוסף הביא ראיה. כתוב, שאח לא יעלה אחרי אחיו וקריאת התורה. כתוב למה? פני עין הרע. אומר המשנה ברורה, מה הדין אם האדם הזה בא ואומר, אני לא מקפיד, אני לא מפחד. אין כזה דבר. אסור. מרן אומר שאסור לעמוד על חצר שעומדת בקמותיה. למה? משום עין הרע. אז תגיד, הוא לא מקפיד. אין כזה דבר. אז נחזור לפסק של הרב.
ונראה שלכן נהגו רבים שמביאים את התינוק למילה, שמים עליו את עסק הרודה להגן מעין הרע, ומותר לומר לגוי בשבת להביא לו דרך רשות הרבים את העסב הנן. ואף למה שכתב הרב זר האמת שדווקא בשבות שמוציאו דרך מלבוש, תראו שהוא שבות קל, אבל פה הרי זה לא דרך מלבוש, הגוי מביא את זה בידיים, מכל מקום שבות שעל ידי גוי שאין בו מעשה קל יותר. ובצרוף דעת הפוסקים שלנו לרשות הרבים בזמן הזה, וכל שכנים הגוי מוציאו מרשות היחיד לרשות הרבים דרך רשות לרשות היחיד, לרשות היחיד דרך רשות הרבים, דהיינו, הוא מביא את זה מהבית שלו. והוא, לא, אם הוא כותף את זה, זה כבר דאורייתא. מה שמוכן? זה כבר דאורייתא. זה דאורייתא. כן. אז זה למעשה, מרן הרב עובדיה פוסק בדבר הזה. אם הוא מעביר את זה ברשות היחיד. לרשות הרבים, לבית הכנסת. הבית הכנסת גם רשות היחיד. וזה יותר יש להקל, אומר הרב. כי יש סביר עליו, במיוחד אם הוא לא עושה הפסקה. שם, יש שם, באמריקה יש באמת מקורות שיש שם רשות הרבים ודאי. זה בעיה. אז לכן, מה הם עושים? הם לוקחים את העגלה, יוצאים מהבית, ולא מפסיקים עד שהם מגיעים לרשות היחיד. יש איזה כולה כזאת. עוד פרט יש בדיני רפואה שהוא... לפעמים שואלים אותו אנשים, שלא נגיד נדע מצרות וכולנו נהיה בריאים וכל החולים גם יתרפו בעזרת השם. הר"ן בנדרים כותב בדף מ' עמוד א', נראה בעיניי שפעמים צריך לבקש רחמים על החולה שימות. מה מינן? כגון שמצטער החולה בחוליו הרבה, ואי אפשר לא שיהיה. אומר הר"ן, יש לי ראיה מגמרא. מה הראיה? שהגמרא בכתובות ק"ד אומרת, כיוון להזה עמתי דרבי, דעה על כמה זימנה לבית הכיסא, ואנה תפילין וכמצטער, אמר יהי רצון שיקופו העליונים את התחתונים. כלומר, דלימות רבי. אומר הר"ן, הנה רואים, שהתפללה. אבל לכאורה יש להביא ראיה הפוך. הרי שמה התלמידים שלו לא הפסיקו להתפלל. אבל ישעיהו מסביר שלמה רבי זכה למה שלא זכה תנא אחר, שהוא היה בא כל ערב שבת קודש לעשות קידוש בבית שלו. הוא אומר שמרוב התפילות שהתפללו עליו, היה ריבוי כזה תפילות שלא היה על שום תנא אחר. וזה זיכה אותו שעדיין יהיה לו ניצוץ של חיים שהוא יכול לבוא כל ערב שבת ולקדש בבית שלו. תראו מה זה כוח של תפילה. אז... אז זה אומר הר"ן ראיה, זכאורה, הרי התלמידים לא הפסיקו להתפלל, אז רואים שחכמי ישראל לא נהגו כמותה. אז אומרים האחרונים, שימו לב, כתוב שעמתי דרבי חזיה את צערו של רבי, היא ראתה את הצער שלו. הם לא ראו את הצער שלו. יכול להיות שאם הם היו רואים את הצער שלו, גם הם היו מפסיקים להתפלל והיו אומרים די, מספיק. זה ככה ראיתי פעם. אבל יש להביא עוד ראיה, הגמרא במציאה פי דלת אומרת, כד נח נפשי דרש לקיש, רבי יוחנן הצטער עד כדי כך שכבר יצא מדעתו, באו רבנן רחמי עליה ונח נפשי. הנה רואים שחכמים התפללו על רבי יוחנן שימות. אבל זה לא מפורש שמה שימות. שמה כתוב שבאו רבנן רחמי עליה, יכול להיות שהם ביקשו שיוטב לו. והקדוש ברוך הוא שהוא רופא כל בשר ידע, שהרפואה של רבי יוחנן, שהוא ימות. עכשיו... או, מה לעניין הלכה? לעניין הלכה כמעט שלא מצינו בהלכה, מי שיביא את זה, בשולחן ערוך ודאי שלא התייחס את זה. הערוך השולחן, הוא הביא את דברי הר"ן, בסימן שילה מדי סעיף ג', אבל כמה שיש פה פלוקתה של ראשונים, וגם הראש נדחק בפירוש ולא פירש כמו הר"ן, לכן אומרים המפרשים שזה צריך הוראת חכם. היה מעשה פעם עם חכם עובדיה, מרן הרב עובדיה שראה באמת אחד שהוא כבר היה בקומה הרבה שנים, ואז אסף מכולל חזון עובדיה כמה אברכים, ואז התפללו. יש בירושלמי דבר מאוד מעניין. הירושלמי במבואות דף מ"א עמוד א' אומר שרב עדא בר אהבה נולד לו תינוק מעול. ונעשה פצוע דקה, ויש מאן דאמר שנעשה כרות שופחה, והתפלל שימות.
לא, היה לו צער מזה. פשוט יקרות משה, בחושב משפט חלק ד' סימן ע' ד', הוא נשאל, האם שר לנהוג למעשה כדברי הר"ן ויתפלל על החולה שימות. אומר היקרות משה, אין ראוי לנהוג כן, משום שאין תפילה זו מותרת, רק במקום שידעו שלא יועילו עוד התפילות להחיותו. וזה היה בימים הראשונים. אומר, בדורות הקודמים, שהיו תנאים ומוראים, היו בקיאים בזה. עולם, ענן בדור יתום, שאין איתנו נביא ולא ידענו עד נתי לשפוט עם קלטה רעה עוליו. לכן אומר היגות משה, שאין להתפלל על החולה שימות. מה שכן, יש אחרונים שרוצים לומר, לא להתפלל, לא שיהיה ולא שימות. להתפלל בסגנון כזה, שהקדוש ברוך הוא יקל מעליו את צערו. זה, או להתפלל עליו, שירחמו עליו מן השמיים. עכשיו, הרחמים עליו מן השמיים, או שירפו אותו, או שיסלקו אותו מן העולם. רטוב בעיניך תעשה. כמו שאומר הכסף משנה, יהי רצון שלא להזדקק לשאלות האלה, ושנהיה תמיד בריאים, הבריאים יתמידו בבריאותם, והחולים, הקדוש ברוך הוא, ירפא אותם. יש עוד 5 דקות. אז עכשיו נדבר קצת על... בית חולים... אין זה ודאי, זה ודאי שאסור לנתק מכשירים, זה ודאי, צריך לדעת את זה. אסור לנתק שום מכשיר. אם יש שאלה להבר והוא לא רוצה להתהבר, בזה הרבה אחרונים. נסיים בדברי החידה, אומר מרן החידה בשם חכמי קסטיליה. למה משה רבנו אמר אין נערפן עלה, אין נערפן עלה? אומר מקובל בשם חכמי קסטיליה, שהמזכיר בתפילתו פעמיים נע. זה גימטריה... פעמיים נע. 102, לסוד הקו. אומר, מקובל שיתקבל תפילתו. לכן, הקדוש ברוך הוא, מה משה רבנו אמר? ברנה. הקדוש ברוך הוא אמר, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. שמענו ממרן הרב עובדיה, מה זה אל תוסף דבר אליי בדבר הזה? מה זה בדבר הזה? אומר, אם הוא היה אומר עוד פעם נע, הקדוש ברוך הוא היה צריך לקבל את התפילה שלו. אז זה הסגולה שמתפללים על חולה, להגיד את הנוסח הזה שמשה רבנו אמר, אין נא רפן עלה, וגם מתפללים על זכר, גם אומרים אין נא רפן עלה. זה הכוונה לנשמה, זה לא שעכשיו נגיד אין נא רפן עלו, לא. גם אם מתפללים על זכר כתבו האחרונים, להגיד נא רפן עלה, שיהיה בשורות טובות, ישועות ונחמות. רבי הנא מן הקשיא אומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, כי רבן להם תורה ומצוות, נאמר אדוני החפץ למען צדקו, יקדים תורה ויאדיר.